שלום וברכה, אני שמואל אבנרי, מופקד על הארכיון והמחקר בבית ביאליק, והפעם בחרתי לקרוא בפניכם שיחה של ביאליק בחוג של תיאטרון הבימה בניסן תפרש צדי ג' זה אפריל 1933. באותה שנה חגג ביאליק את יובלו ה-60, וכמתנה מצד הבימה שאותה טיפח ביאליק מכל בחינה שלא תהיה לאורך שנים ארוכות, עוד ממוסקבה וכמובן כאן בארץ, אם כך הם העניקו לו מתנה גדולה מאוד, המחזה של הסיפור שלו, יום השישי הקצר. העיתוי הזה של 80 שנה בדיוק היום להמחזה של יום שישי הקצר גרמה לנו בבית ביאליק בעצם לבחור למקד את הערב שיהיה ביום ראשון הקרוב, ערב הזיכרון שלו, לנושא ביאליק והבמה העברית. מכל הדברים שהוא דיבר על התיאטרון העברי ועל הבימה, גם על האוהל, הדברים שכאן בחרתי הם הדברים גם הארוכים אבל גם העקרוניים והתמציתיים ביותר, והתמציתיים מבחינת שהם מכילים את הדברים החשובים ביותר. ביאליק עצמו, הייתי אומר, ניהל רומן גם כן עם הדרמה, משום שמתוך הרצון שלו להתחדש כל הזמן, ועוד חלקה ועוד חלקה מן האגדות וכן הלאה, הוא גם חשב שהוא רוצה לכתוב דרמה. ויש לנו עדויות על דרמה, על מולכו, שהוא התחיל לכתוב אותה ובסוף פסק, ועוד דרמה שאפילו המזכיר שלו, פוגרווינסקי, העתיק עשרות עמודים מן הטיוטה אל הכתוב, דרמה על דוד המלך, אבל יתרה מזלנו ועד היום אנחנו לא יודעים מה הסיבה, כתב היד הזה פשוט נעלם ונשארנו בלי הדרמה שהוא כתב ערב מותו. ועכשיו אני אגש לקריאה של אותה שיחה בדיוק לפני 80 שנה. פותח ביאליק ואומר, אני רוצה לייחד את דיבורי רק על הבימה כמו שראיתיה מתחילתה ועד היום הזה, על דרכה הקשה ועל ערכה, ואולי גם יעלה בידי לסמן בראשי קווים את עתידה הקרוב, עד כמה שאפשר לדון מן הקודם, מן הקודם אל עד המאוחר, מן ההווה והעבר על העתיד. האמנות הדרמטית בישראל היא צעירה מאוד, אין צורך להיכנס לפני ולפנים בסוגיה זו, אם כבר יש בספרותינו העתיקה שורשים לאומנות זו עם עין. כפי שאתם יודעים, יש מתאמצים למצוא עקבות הדרמה גם בתנ״ך. יש המוצאים אותה בספר איוב, ויש המחפשים אותה אפילו בשיר השירים, ויש הרואים כמעט את כל החלק הסיפורי בתנ״ך כמין ספרות דרמטית, כי באמת כמעט רוב הסיפורים הם שיחות ודיאלוגים, וצריכים לראות את ויאמר, ותאמר, ויען, רק כמין ממרות המסוגרות בין שיחה לשיחה. על כל פנים, העניין עתיק יותר מדי ואינני רוצה לנגוע בו. יש הרוצים למצוא אפילו בחזיונות הנביאים ובמפעליהם עקבות וסימנים של משחק דרמטי, והם נסמכים על פרקים שונים ביחזקאל, בישעיהו, בירמיהו, ששם מצורפים המונולוגים ופעמים גם הדיאלוגים של הנביאים למעשים ועלילות. יש המוצאים שם אפילו את התפאורה וכל מכשיריה. למשל, ביחזקאל, כמו שכבר כתבתי על זה במקום אחר, תמצאו גם ציור העיר ירושלים חקוקה על הלבנים, חתירה מתחת לקיר, לבישת כלי גולה, כאילו יש כאן כלים של משחק, והנביא מגשים ומסמל במעשים את חזיונותיו. באמצעים כאלה השתמשו גם יתר הנביאים בסתם מסע לפני העם. כל העניינים הללו מזכירים לנו משהו מן הדרמה, מן המשחק. על ידי כך,
חיזק הנביא והגביר את פעולת דבריו ואת הרושם שלו על הקהל הגדול. ואם תזכרו שיחד עם החזיונות הייתה גם נגינה, הרי חבר הנביאים היו מנגנים בכלים שונים. כמעט שתמצאו כאן את יסודות התיאטרון המודרני ביותר, שיחד עם המשחק יש בו גם קצת מוסיקה. גם הקהל של אותם הזמנים יש היה בא לשמוע את חזיונות הנביאים לשם בילוי זמן, כמו שבאים בימינו פעמים לתיאטרון שהוא מכוון לשעשע את הקהל. והנביא מתעונן על זה ואומר, הן באים אליי כבועל מיטיב נגן, יפה קול לשמוע שיר אגבים. כפי הנראה, היו מנהגים כאלה, ורבים היו באים להתענג על דברי החוזה, שהוא היה גם יפה קול ומיטיב נגן, ומשתמש פעמים לשם משל גם בשירי אגבים. הרי תמצאו משלים ביחזקאל שיש בהם גם מן האלמנט הזה. אך אינני רוצה להיכנס בפרטי העניין הזה, אני רוצה לדבר על התיאטרון בזמננו. התיאטרון המודרני בישראל הוא בלי ספק נטע צעיר ורך מאוד. בזמן האחרון נמצאו אמנם חזיונות ומחזות בלשון העברית מתקופות קודמות. בידי יש כתב יד מלפני 300 שנה בערך, קומדיה העולה לפי טעמי בתוכנה ובצורתה וגם בסגנונה על הקומדיות הראשונות מאותו הסוג שנכתבו בלשון יהודית על ידי גולדפדן וחבריו הקרובים אליו בזמן. הקומדיה הזאת נכתבה על ידי משחק עברי מפורסם באיטליה, ליאון היהודי, כך הוא נקרא. עד היום הזה לא נודע שהוא כתב גם מחזות בעברית. הוא הניח אחריו הרבה מחזות באיטלקית. היה משחק בחצר המלך, וברוב משחק, זו המילה שהייתה קבועה אז למילה שחקן. בכל מקום שנאמר משחק זה שחקן. ובכן, היה משחק בחצר המלך וברוב התיאטרונים הגדולים באיטליה, אבל היה כותב פעמים גם עברית. צונץ מזכיר גם קצת שירים הידועים ממנו בעברית. אותו המחזה שנמצא בזמן האחרון ראוי אולי בקצת סטיליזציה ושינויים לעלות על הבמה גם בזמננו. וכמדומני שגם הבימה תיטיב לעשות אם תנסה את כוחה בכך. יש להזכיר בקשר זה גם את המחזות שכתב הרב הגדול והאיש המופלא יהודה אריה דה מודינה. הרב הזה כתב מחזות באיטלקית, קומדיות, כמו שהוא מספר באוטוביוגרפיה שלו. הוא בעצמו היה מבקר את התיאטרונים ורואה איך מציגים את מחזותיו. נשתמרה חליפת מכתבים בהם הוא כותב לידידיו שיכינו לו כרטיסים כדי שיראה בעיניו איך מציגים את חזיונותיו. היהודים היו מצויים בלי ספק אצל התיאטרון גם במאות הקודמות. אבל, כאמור, אינני רוצה להיכנס בהיסטוריה, אלא מדבר אני על התיאטרון בזמננו. זוהי אומנות צעירה מאוד, בייחוד התיאטרון העברי. עודני זוכר את התקופות של התיאטרון היהודי, הגולדפדיני. הייתי אז ילד ונער. זכורה לנו המדרגה הנמוכה שעמד עליה התיאטרון הזה. אולם יש לגולדפדן זכות גדולה שהוא חידש בישראל את עניין התיאטרון. אין להביא בחשבון את היוסף שפיל והפורים שפיל וכל מיני משחקים כיוצא בהם שהיו פרימיטיביים בתכלית, אני עוד ראיתי אותם בישיבת וולוז'ין. הצעד הראשון של התיאטרון היה זה של גולדפדן, והוא הכניס את הפולקלור העברי לתוך התיאטרון והגשים אותו לפי כוחו במידה שיכולה הייתה לספק את הטעם של זמנו, והוא היוצר של התיאטרון היהודי בזמן החדש. כדרגה השנייה בהתפתחות התיאטרון היהודי, אפשר לחשוב את התיאטרון של גורדין, שהוא כבר התקרב לצורה ספרותית, והעלה את התיאטרון עוד מדרגה אחת, והכניס לתוכו לא רק את הפולקלור היהודי, אלא גם את האתנוגרפיה, את חיי ההווי, ומתוך תביעות כמעט אומנותיות ספרותיות. זה על כל פנים מראה התיאטרון לפני התקופה החדשה. אז כבר נתגלו כישרונות מסוימים גם בין המשחקים שנעשו ראויים לשם זה, והתיאטרון, אפשר לומר, נכנס לספרה של תרבות. קמו בעידית
היינו ביידיש, משחקים ידועים טובים, ואם אפשר לומר שהתיאטרון של גודפאדן נמצא במרתף התחתון, הרי התיאטרון הזה עדיין היה במידה רבה פרימיטיבי ולא הביא לנו אומנים גדולים, הוא היה כולו אתנוגרפי ולא נכנס עוד אל הספירה של האומנות האמיתית. והנה זוכר אני את המומנט השלישי, כשנעשו הניסיונות הראשונים, החיפושים הראשונים והגישושים להפוך את התיאטרון ביידית לתיאטרון אומנותי. וכך היו אלה בעלי הניסיונות קוראים את ניסיונותיהם השונים. כל אחד צירף לניסיון שלו את המילה אומנות, תיאטרון, אומנותי, סטודיה, אומנותית, כל מיני שמות נצטרפו לתואר אומנותי בשל הרצון להפוך את התיאטרון לאמנותי. אבל היה זה רצון בלי יכולת, בלי כוח הגשמה. אני זוכר למשל את הניסיון של פרץ הירשביין, שהייתי עד ראייה לו במשך זמן רב. כל אלה היו פרטנזיות, צביעות של אומנות, בלי אומנות, פשוט מחוסר אסכולה, מחוסר משחקים בעלי כישרונות ובעלי ידיעה ומחוסר קול. התיאטרון היהודי נולד בעוני, גם העומדים בראשו לא ידעו מה זה תיאטרון ולא הבינו מה זו דרמה. היה להם רצון טוב, ותעמוד להם גם זכות זו, מפני שפעמים גם רצון, כשהוא מתגבש, יש בו משום דחיפה, יש לו איזה ערך, גם אם אין איתו יכולת. והנה ביום אחד אני שומע על הבימה. דרך אגב, אם אין הזיכרון מטעה אותי, נפגשתי גם עם צמח, שהוא עמד אז בראש אגודת הבימה, בתקופה שלפני מתן הבימה האמיתית, בתקופה של החיפושים והגישושים, בזמן אחד עם התיאטרון של פרץ הירשביין. והוא היה דומה להירשביין ברצונו וגם בחוסר יכולתו. גם הוא העלה חרס בידו. באחד מימי הקונגרס הציוני עלה על הבמה ודיבר דברים על התיאטרון העברי. לא עשה שום רושם בדבריו. הם העידו יותר על הרצון מאשר על היכולת. והנה גרם לי מזלי להתגלגל למוסקבה לפני צאתי לחול כדי לבוא לארץ ישראל. כבר מרחוק שמעתי נפלאות על מעשי הבימה. סיפרו כי יש שם קבוצה המכינה תיאטרון בשם הבימה, והיא נחשבת לסטודיה של התיאטרון האומנותי המוסקבאי. ותיאטרון זה היה באמת תיאטרון אומנותי, אולי התיאטרון האומנותי ביותר שבכל העולם כולו. והבימה היא סטודיה על יד אותו התיאטרון האומנותי. עומדים בראש הבימה גם סטניסלבסקי, הוא היה המדריך, המשפיע, מורה הדרך, וגם איזה גוי ארמני, וכטנקוב, ועוד כמדומה שני גויים, שלושה גויים התרוצצו בבטן הבימה, והגדול שבהם היה וכטנקוב. הם הבינו את הדיבוק, ולצורך זה המציאו אליי לתרגום עברי את הדיבוק. ברוסית ובעידית מאנסקי, הוא המחבר, עליו השלום. גם אנסקי עצמו, שנזדמן אז לאודסה, ביקש ממני רחמים שאתרגם לו את הדיבוק. מובטח הוא שיעלו אותו בתיאטרון של סטניסלבסקי ברוסית, אבל אומרו, יש במוסקבה גם קבוצה עברית, הם רוצים להעלות את המחזה גם בעברית, לשם זה הוא מבקש תרגום. אומר לכם את האמת, בלי אמונה יתרה ובלי חשק רב ניגשתי לדבר. עשיתי את רצונו מתוך ידידות. בעיניי לא מצא המחזה הזה חן ביותר. לא כיחדתי זאת מאם המחבר עצמו. הוא הקריא את המחזה בקיוב לפני קהל, וכשנזדמנתי לשם ביקש שאחווה את דעתי על מעשה ידיו. אמרתי לו בפני הקהל, יש לי רושם שאתה כמאסף של פולקלור חזרת על כל ההשפטות, ליקטת משם שברי פולקלור ועשית מהם מעשה חיית שמצרף מייתור של כל מיני בגדים, כל מיני מטליות, תופר אותן ועושה סמיכת צבעונים. ואמרתי לו עוד בדרך הלצה, מה זה פולקלור? מה ההבדל בין פולקלור ליצירה לאומית? הרי גם בפולקלור יש יצירה,
אבל יצירה לאומית גדולה, אמיתית, היא בבחינת בשר ודם. פולקלור זה בחינת ציפורניים ושערות. גם הן חלק מן הגוף, והכירתן ודאי גורמת לו צער וכאב, אבל קציצתן אין בה משום כאב לגוף. אדרבה, כל מה שהן גדלות ורבות, הן מכבידות על הגוף וטעונות מזמן לזמן קציצה והפחתה. תספורת שיער ונטילת ציפורניים מערב שבת לערב שבת, מידה יפה היא לגוף. גם אבשלום שנתגאה בשערו נאמר בו כי כבד עליו וגילחו. ואף על פי כן, מאחר שהציפורניים היו מחוברות פעם אחת לגוף ויונקות ממנו, חסו חכמים גם עליהן ואמרו, הזורקן לאשפה רשע, אלא יש לנהוג בהן גניזה. ולפי אמונת ההמון, מי שזרק את ציפורניו הנטולות לאשפה, נכנסת עליו לאחר מותו תאייה בעולם התוהו, ועליו לחזר על כל ההשפטות וללקט משם אחת לאחת כל הציפורניים המושלכות על ידו בחייו. לאותו בן עולם התוהו דימיתיך אנסקי, כל ימיך עבדת בתוך הגויים. אנסקי היה כביכול סופר גוי, כתב רוסית על השאלות הגרריות אצל האיכרים הרוסים וכיוצא בזה. בסוף ימיך, כשהיית כבר חצי מת, באת אלינו אל היהודים ונגזר עליך לנוע אל ההשפטות ולאסוף את הפולקלור, ומלוקותיך יצא הדיבוק. אתם יכולים לראות מזה מה הייתה דעתי על הדיבוק. וכשאנסקי אמר לי שהתיאטרון האמנותי המוסקבאי רוצה להעלות את הדבר הזה, לא יכולתי לתאר לי בשום פנים איך הגויים הללו ימלאו את התפקידים במחזה הרבי על כל גבעה וחסידיו, מה פנים, צורה ולבוש יקבל הדבר בעוונותינו הרבים כשיראו זאת הגויים. אבל נעשה נס, והגויים לא קיבלו עליהם את התפקידים. הם אמרו שהם באמת אינם בטוחים בכוחם, ועל פי הצעה סטניסבסקי או מישהו אחר, הובא המחזה הזה להבימה. יראו המשחקים היהודים, היינו השחקנים היהודים, שבאמת היו עוד תלמידים ולא משחקים, יראו הם את כוחם בדבר הזה. מתחילה ניסו את כוחם בהיהודי הנצחי, שם של מחזה, שנשתנה אף הוא בכמה נוסחאות, ובעוד דברים אחדים קטנים של אש ופרץ. אבל כאן בדיבוק היו צריכים לערוך את המערכה הגדולה והכבדה כדי להראות את כוחם. והנה באתי למוסקבה בעצם פריחתם של אנשי הבימה, בעצם רתיחתם וגם בעצם צרתם. מי שלא טעם את טעם הימים ההם, לא יכול להעלותם על הדעת. האנשים היו רעבים ללחם לפי פשוטן של המילים. הם קיבלו איזה תמיכות מצד הממשלה, אולם אלה לא הספיקו ללחם צר ומים לחץ, וגם זאת השיגו אחרי מלחמות קשות ואיומות, מפני שדווקא היהודים, היבסקציה, נלחמו באכזריות נגד הבימה. הם דרשו שהממשלה תמחוק את הבימה מרשימת התיאטרונים הנתמכים על ידה, ודווקא הגויים נלחמו להבימה על קיומה. מראשי הלוחמים בעד הבימה היה מיניסטר ההשכלה לונצ'רסקי, גורקי, סטניסלבסקי, והסופר המשורר איוונוב, ושאר ראשי הסופרים והאומנים. הם נלחמו בכוח ובגבורה כאריות לזכות הבימה, והיהודים נלחמו כנגד הבימה. וצריכים להזכיר את זכותו של מייסד הבימה צמח, הוא עמד כצור איתן. הזכות הזאת לא תשכח לו לעולם. זאת היא זכות היסטורית. במובן הלאומי הייתה למלחמת הבימה על קיומה גם ערך סמלי, מפני שהבימה הייתה אי בודד, האי היחידי שנשאר מן המבול ששטף וסחף בעברה ובחמת זעם את כל השתילים העבריים. כל השרידים נעקרו מן השורש, והבימה היא לבדה יחידה עמדה על נפשה ונלחמה על קיומה וניצחה. על אף
כל שונאיה וצורריה. נשארה עומדת על עמדתה עד הרגע האחרון, עד שעזבה את רוסיה, עד שלא יכלה עוד לעמוד, מפני שלא נשאר לה עוד קהל עברי. אמנם, גם הקהל שאינו עברי היה בא למאות ולאלפים לראות בהצגות הבימה. גורקי היה שופך דמעות בשעה שהציגו את היהודי הנצחי. זה אותו גורקי שגם סייע לביאליק ולעוד תריסר משפחות לצאת מרוסיה. אם כך, התיאטרון העברי הוכיח כי באומנות אמיתית אין צורך גמור להבין את הלשון. יש לשון מיוחדת לאומנות שכל איש בעולם מבין אותה. ובאמת, הבימה עשתה רושם כביר גם על אלה שלא הבינו את הלשון, כמו שהכיחה זאת אחר כך בעוברה גם בארצות אירופה. הקהל באיטליה נשא את אנשי הבימה על כפיים, אף על פי שלא הבין אף מילה אחת בעברית. והנה, כשאני באתי למוסקבה, עמדה אז הבימה בסוף הכנת הדיבוק. הטיוטה כבר נעשתה, שתי המערכות היו גמורות, ואני הייתי יושב שם במשך 3 חודשים, כמעט יום-יום, ורואה בעבודתם. ביחד עם ווכטנקוב, זה שהיה מאחר בלילות עד 3 עד 4 שעות אחרי חצות. אני הגעתי כמובן, הגוף דרש תפקידו, והם עוד נשארו. הוגד לי שהיו עובדים עד 8 שעות ביום. יש שעות ורגעים כאלה בחיים שאינם נשנים. בדרך, לפני בואי לשיחה זו, דיברתי עם בן לוייתי על ההרגשות הבאות מתוך קריאת הספרים הראשונים בימי הילדות, בייחוד אצלנו, בני החדר, בית המדרש והישיבה, כשנזדמנו לנו בראשונה ספרים כגון אהבת ציון, אשמת שומרון, של מפו כמובן, ואפילו זה התרגום מסתרי פריז, אמרתי שעד היום כמדומני אין בספרות תיאור אומנותי נאמן על מעוראי הנפש של בעלי הקריאות הראשונות. כל מה שכתבו הסופרים על מתיקות המים הגנובים, על הילדים והבחורים בשעה שהיו קוראים ספרי השכלה בגניבה מתחת לגמרא, כן? אין בהם עדיין תיאור אמיתי של המציאות. בני הדור החדש שלנו לא יתאמו כמדומה לעולם את הטעם הזה ולא יחיו על הספר חיים עמוקים ונעלמים כל כך כמו שחיינו אנחנו. הדבר לא ניתן כלל להתבאר אלא על ידי פייטן שישוב ויחיה עוד הפעם את המומנטים הללו. דבר זה אפשר לומר גם על ימי הבימה הראשונים. איני יודע אם היה זה חלום, שיגעון או שיכרון. אולי בתוך המסיבות המשונות של המהפכה במוסקבה על כל התפוחות שהיו בחיים, שתתה גם הבימה את כוס השיכרון והשקירה את זולתה. אינני יודע אם בעלי הבימה יזכו עוד לחודשים ולימים כיוצא באלה. קשה לתאר זאת בשיחה פה ואפילו בכתב מה שנעשה שם. ואני אומר לכם, שנעשה אז נס גדול. הייתה הרגשה שהנה קם תיאטרון עברי, לאחר שעברו כמדומני כ-60 שנה ממאה התיאטרון הראשון היהודי של גולדפאדן, הנה קם תיאטרון עברי, כלומר תיאטרון בלשון שלא הייתה חיה, בייחוד ברוסיה. היה רק ניסיון של שנים אחדות לדיבור עברי, דיבור קלוש, ובחוגים צרים, והדיבור הזה לא היה פופולרי ביותר, וסוף כל סוף הייתה זאת שפת ספרים ולא שפה חיה. והנה גרם המזל שקפיצת הנמר לתיאטרון האומנותי היהודי, אולי נכון יותר לתיאטרון הישראלי בכלל, לאומנות הדרמטית שלנו בכלל, קפיצת העלייה הראשונה זכתה בה דווקא הבימה. שמעתי על תיאטרונים אומנותיים יהודים באמריקה, נזדמן לי גם אחר כך לראותם כשהייתי שם. למשל, התיאטרון של שוורץ, שהוא נחשב כבר לתיאטרון בעל מדרגה אומנותית חשובה. שיחקו שם משחקים בעלי כישרונות טובים, אבל הייתה הרגשה אחרת לכל מי שראה משחק הבימה בשעה שווכטנגוב העלה את הדיבוק על הבמה. יש לזכור כי התיאטרון בכלל, וגם זה של סטניסלבסקי,
היה עוד ריאליסטי, במלוא מובן המילה, אופן ההצגה של הדיבוק על ידי הבימה, היה עוד חדש לגמרי, ומחוץ לכל מסגרת ושגרה. דרך ההצגה זאת הייתה מיוחדת לווכטנגוב, שהיה תלמיד הסטודיה של סטניסלבסקי, ובחר לו דרך זו לעצמו. ואני צריך לומר לכם דרך אגב, שלפי טעמי הפרטי, נעים לי יותר התיאטרון האומנותי הריאליסטי, בלי גודש הצבעים וההוויות של גרוטסק. בכל זאת, המשחק של הבימה הכריע את כל הבא בגבולו, ובבת אחת, בלי שום מסע ומתן שכלי, בלי שום דין ודברים, הכריע את האדם בכוח עצמו, מאליו באמיתותו הפנימית. ואינני יודע אם גרם לכך הכישרון האמיץ והחזק של כמה משחקים, ואולי גרם לכך גם תוכן הדרמה, אולי הייתה זאת האקסטזה וההתלהבות הכבירה. יש משהו באקסטזה אמיתית, אקסטזה לא מאוסה ולא חולנית, אלא אמיתית הנובעת מאיזה מעיין של אש נעלם, שהיא מתיחה כל מה שנופל לתוכה ומהפכת גם סיגים לזהב. לפעמים אנו קוראים פרק בתנ״ך שקשה לדעת פירוש המילים בו, קשה להבין כל מילה בפני עצמה, לא ברור הרעיון של כל משפט בפני עצמו, אבל אנחנו נסחפים באיזה כוח של אש נעלמה, ופתאום, והנה אחזה האש גם בנו, והכל מורגש ומבואר גם בלי ביאור. כל ישותנו בוערת וניתכת עם המילים יחד. אין סתום ואין עמום בהן, הדברים מאירים ושמחים כנתינתם מסיני. והנה, האקסטזה הזאת, הרצון שהפך ליכולת, האמונה הכבירה הזאת, היא שסחפה כל מי שבא בגבול התיאטרון הזה והכריע אותו. והאמינו בתיאטרון הזה, במשחקים, בדרמה, האמינו. כך היה הדבר בהצגת הדיבוק, כך בהצגת היהודי הנצחי, וכך גם ביחס ליתר הדברים שהוצגו. אבל אלה היו ירחי הדבש. בעלי הבימה ראו את עצמם כפרחי כהונה שמקדישים את עצמם לעבודת הקודש, ואני זוכר גם את ההמנון שהם שרו אז. גם כן דברים לא כל כך חשובים, כי מדומה לי שצמח עצמו או מישהו, איזה חרזן אחר, חיבר כל מיני חרוזים על פי סדר א' ב', התקדשו, התהרו לעבודת הבימה, בחורים, אינני זוכר היטב את המילים, מילים סתם, אבל צריך היה לראות איך שרו את המילים האלה. ממש הייתה אש מלהטת סביבם, ואני בעצמי הייתי בוער ביניהם כאש להבה. יחד איתם היינו כולנו לפידי אש בוערים כל שלושת החודשים. ויש רק לתמוע איך לא נשרפו כולם לאפר. והנה גרם מזלם לעשות יחד, על ידי מאמץ רוחני, קפיצה למדרגה עליונה, שאולי בזמן ההוא, לפי ערך כל המדרגות שקדמו לה, הייתה המדרגה העליונה ביותר של תיאטרון אומנותי. ואני רוצה לומר לכם גם זאת. אולי היה דווקא במומנט הראשון, באותם החודשים, משהו שהעלה אותם. אין ספק שעכשיו הם יותר אומנים מאשר היו אז. סוף כל סוף, הרגל, לימוד, בית מדרש, כמה וכמה שנים של עבודה, נזדקק הטעם שלהם, גם חופש קנו לעצמם, כל המידות הנצרכות לאומנות. אבל ליבי אומר לי, כי אותם החודשים היו היותר אמיתיים בעבודתם, והם היו רמז למה שיבוא אחר כך. העובר במאי אמו, במאי אמו, המלאך מלמדו תורה, ונר דולק על ראשו, והוא צופה מסוף העולם ועד סופו. ורק לאחר שהוא נולד, לאחר שהוא יוצא ממאי אמו, בא המלאך וסותר לו על פיו, והוא שוכח את כל התורה שלמד, וכל המאמצים שלו, בכל ימי חייו, הם לזכור עוד הפעם את התורה הזאת ששכח אותה, עד שהוא מחדש אותה שוב בזיכרונו. ישנה אידאה, אני קורא לזה, ישנה, וכל המאמצים שלו וכולי, איבדתי את זה, ישנה אידאה, אני קורא לזה משכן של אש, מנורה של אש,
שקל של אש, אתם יודעים שמשה לא ידע מה דמות שלושה אלה, והראה לו אלוהים דמויות של אש, ואמר לו, כזה ראה ועשה. זה הסמל של האידאה השלמה שאדם רוצה ליצור. זה נדלק במוחו רגע אחד כמין יצירה של אש. זה רק ברק בן רגע, ואחר כך כל העמל של האומן הוא לתפוס את האידאה של האש הזאת כדי להגשים אותה בתוך היצירה. וכאן מתחילה העבודה של האומן. הזריחה, ההברקה, היא רק רגע אחד. ואחר כך האדם מתאמץ לרתום את האידאה של אש למרכבתו, וכל מה שהוא עושה הוא מתאמץ, אינו אלא להכניס לתוך עבודתו ויצירתו מן אותה ההברקה. באותם החודשים זרחה להם לאנשי הבימה האידאה של התיאטרון העברי. איך הוא צריך להיות? התיאטרון העברי צריך להיות בעיקר כתיאטרון של פתוס נבואי, פתוס של קדושה ויחס של קדושה. לו ראיתם את היהודים הללו במוסקבה, אפילו גוי כשנכנס למחיצתם נהפך לאחר, הוא היה לגוי מעולם אחר. בוכטינקוב עצמו אמר לי, אני עובד עוד בסטודיות אחרות ועם תלמידים אחרים, אולם כשאני נכנס למקום זה אני משתגע, אני נהפך לאיש אחר. כך אמר גם גורקי. מה הקסם הגדול בבית הקטן הזה, כשאדם רוצה לנוח, להגיע למעט שלוות נפש מתוך כל מומת החיים, הוא צריך להיכנס לבית הזה והוא כבר נמצא בעולם אחר לגמרי. היה משהו מיוחד אצל הבחורים הללו. הם תפסו באיזה אינסטינקט פנימי את ההבדל בין התיאטרון העברי ובין תיאטרון סתם, בין תיאטרון אחר. משהו נפלא היה אצלם. אינני זוכר אפילו רגע אחד של קלות ראש בהם. זו שהיא מצויה בין אומנים ובין אנשי תיאטרון. כמעט שבתוך הספרה שלהם ובתוך החוג שלהם נשכח אותו התיאטרון מסוג השעשועים, מסוג של בילוי זמן ושל צחוק וקלות ראש. הם שוחחו ביניהם על הצורך גם בקומדיה עברית. אבל גם כשקראו בשם קומדיה, נתכוונו כלפי קומדיה אחרת לגמרי. קומדיה זו שנתכוונו לה וחלמו עליה הייתה שייכת לכל הסוגיה שלהם. הם נתכוונו כלפי קומדיה של אש, של פתוס והתלהבות, אף זו מסגולות היהודי. היכול גוי להבין איך לומדים למשל מתמטיקה או עניין שכלי אחר, ידיעת הטבע וכימיה, ובשעת הלימוד הזה יהיה האיש כולו נלהב, מזמר ומתנועה כאילו הוא מתפלל. מה זה שור שנגח את הפרה? זו עניין יורידי, עניין שכלי, כמו חשבון וחוכמת טבע. והנה, תיכנסו לישיבה שלומדים בה 300 בחורים, ותשמעו איך הם לומדים. זו מין תזמורת של 300 כלי זמר, שכל אחד מהם מנגן את הניגון המיוחד לו, וכולם מצטרפים לאיזו תזמורת כללית. תמצאו שם אנשים שעושים שם תנועות של דביקות, כמו בשעת תפילה ופיוט, כגון באמירת ונתנה תוקף, או אמרו אלוהים, וכיוצא באלה. אנשים לומדים עניין שכלי, ובוערים כולם באש. לומדים ושרים. זמירות היו לי חוקיך, כמו שאומר בעל התהילים. היהודים יכלו להפוך את החוקים לזמירות, לתפילה, לפיוט. וכך עשו גם אנשי הבימה. הם הפכו את התיאטרון לחזון נשגב, לפתוס גבוה, לזמירה, לתפילה. הוא היה להם כמעט לנבואה ולחזון. ואני בטוח כי יש אמת עברית יהודית גדולה בתפיסה זו של התיאטרון הבימה. אינני יודע אם ביד כל אחד ממשחקי הבימה עולה לחדש בשלימות ולהקים בשלימות את התפיסה הזאת במשחקו. בוודאי יבואו לה וכבר באו לה סטיות הצידה, יתעשו הצידה תחת השפעות שונות, הרי בני אדם הם בשר ודם ולא בקו ישר יעברו את הדרך הזאת. אבל אם בדרך כלל ישארו נאמנים לנפשם, לרגש ליבם, לאינסטינקט העברי שלהם ולתפיסה הראשונה הזאת,
שהקדישה אותם לעינויים ולייסורים, ובמשך שנים אחרות נתנו את צווארם בעול הכבד של ייסורים בלתי אנושיים, הרי השיגו משהו. ואני אומר, כי רק לשם דבר קדוש ונעלה ומוסרי רב ערך, יש כוח בבני האדם לסבול. לשם תיאטרון של שעשועים, לא היו יכולים לעמוד בניסיונם, ואני יודע כי הניצוץ הזה עדיין עומם ובוער בקרבם, ודרך כל הסטיות עדיין הם שואפים אל התיאטרון העברי האמיתי, שלדעתי הוא מוכרח וצריך להיות ביסודו נבואי וחזיוני. כשם שהנביאים השתמשו באמצעים תיאטרליים, כך צריך התיאטרון להתכוון כלפי מטרות נבואיות וחזיוניות. התיאטרון צריך לגלות ולהעלות לפני הקהל העברי במומנטים אחראיים ביותר את האמת. אינני אומר שהתיאטרון צריך להיות טנדציוני ומוסרי מראש. הוא צריך להישאר אומנותי. אבל האומנות היא בת שורש אחד עם אמת. והאמת היא תמיד גם יפה, גם מוסרית וגם מועילה. האומנות צריכה לתת את המבע לאמת החיים, לאמת המוסרית, לאמת האסתטית, לאמת ההגיונית והשכלית, והיא צריכה גם להתגלות במומנטים חשובים ביותר בחיי האומה, כמו שנתגלתה הנבואה. היא צריכה להיות גם לאומית ולשמש את העניינים ואת האינטרסים הלאומיים באותה המידה ובאותה הכוונה כמו ששימשו אותה הנביאים. והתיאטרון הכללי הזה, התיאטרון שבאומנות, צריך להתמלא תוכן לאומי עברי במובנן היותר נעלה של המילים האלה, ובדרך זאת צריכים להיות החיפושים. איך להגיע לתפקיד זה? איך לעשות את התיאטרון למכשיר עליון שישמש את המצפון הלאומי בכל הצורות, ולא רק במומנטים של סכנה חיצונית בולטת? יש מומנטים של סכנה גם בזמנים של שלום ושלווה. דווקא בזמנים של סכנה חיצונית ישנה התעוררות באומה, התעוררות מוסרית, מתחדד אז הרגש המוסרי של האומה, אבל בימי שלווה כהה נפגם הרגש הזה. והנה האומנות התיאטרונית צריכה להתכוון לעורר את הרגש המוסרי הזה, רגש האמת של האומה, בימי סובה ושלווה, לעמוד על הסכנה של תרדמת המצפון הלאומי, לעורר אותו, לעקוץ, להוכיח, להצליף, וגם לנטוע ולזרוע את הטוב ואת היפה ואת הנעלה. אם חכמינו כינו את התיאטרון בשם מושב ליצים, הם נתכוונו בזה כלפי התיאטרון הפסול, זה שהכריז על אומנות כביכול לשם אומנות, והוריד את עצמו למדרגה של בית מרזח ובית קלון. אבל התיאטרון הזה שרמזו עליו ושואפים אליו אנשי הבימה, על תיאטרון כזה אמרו, עתידים שרי יהודה ללמד את אומות העולם תורה בבתי תיאטראות שלהם. לא אחלה את דבריי עד אם נגעתי עוד במומנט חשוב אחד המוסיף על ערכו המיוחד של תיאטרון הבימה בארץ ישראל בזמננו. הייתי עד ראייה לתפקיד קדוש, לתפקיד קידוש השם, שמילא תיאטרון זה בחול גם כלפי הגויים וגם כלפי היהודים המתנכרים לנו. שום דבר לא ייתן לגויים מושג על מה שנעשה עכשיו מן הצד התרבותי במחנה ישראל, בארץ ישראל, כמו המשחק של הבימה. הייתי בלונדון כשעלה ברנרד שו על הבמה ואמר למשחקי הבימה, ברחו מאנגליה פן תלמדו לשחק כמשחקים שלנו ותתקלקלו, מוטב שיבואו המשחקים שלנו אליכם. ראיתי קידוש השם מוחלט בכל מקום שנזדמנתי להיות יחד איתם, וביותר מה שנוגע ליהודים. כל התעמולה שלנו בעל פה ובכתב, על ידי שליחים ועל ידי ספרות, היא כעין וכאפס כנגד משחק אחד של הבימה בחול. ואני עוד הפעם הייתי עד לדבר, כשבאו שלוחים מארץ ישראל לעשות איזה פעולה לשם ארץ ישראל,
וישבו חודשים, והעלו בידם חרס. באה הבימה ונתנה את משחקה שם לקהל. ביום השני התחילה גם העבודה על ידי השלוחים והצליחה. העבודה כבר מתנהלת כמו על מסלולי ברזל. על זה יעידו לכם ראשי העסקנים מארץ ישראל, שהיו בכמה ערים בגולה בשעת משחק הבימה. לבעלי הבימה יהודים עוד כמה תפקידים בארץ ישראל. הם צריכים עוד ללמד אותנו כיצד לדבר עברית. הם בעצמם צריכים עוד ללמוד כיצד לדבר עברית. ואחר כך יהיו הם המלמדים. הם צריכים ללמד אותנו סגנון עברי גם בהוויה, באופן הדיבור, גם בתלבושת. כיצד לעמוד, כיצד לשבת, כיצד לומר שלום איש לחברו. ג'סטה עברית. עם דיבור עברי, שכחנו גם את ההוויה העברית, ואין דיבור בלי ההוויה, ואין ההוויה בלי דיבור. ההוויה היא חלק מן הלשון. ההוויה עברית, בלי דיבור עברי לא תיתכן. ההוויה עברית עם דיבור עברי צריכים להתמזג יחד. הלשון העברית הייתה גם שפת מלכים, שפת נסיכים ונדיבים, שפה אריסטוקרטית, שפת חכמים ומלומדים. כך הייתה בימי חיותה. כל הז'רגונים שהיו בפינו, אינני מכנה אותם ככה בכוונת אלבון, יש להחזיק טובה לכל הלשונות הללו, ששימשו אכסניות לרוחנו כמה מאות שנים. אבל הם, היינו הז'רגונים, יישארו תמיד במדור התחתון של המחשבה העברית. האם היידישים הללו שלמדנו בגלות היו שפת חכמנו, שפת נביאנו, שפת נסיכנו ומלכנו? אמר מישהו, אינני זוכר מיהו האומר, שדרמה אמיתית צריכה להיכתב בשפת האלים. תמיעני אם האלים דיברו באחת מן היידישים שלנו, אבל האלוהים ובני האלוהים דיברו בשפה העברית שלנו. הדרמה צריכה גם להרים את השפה העברית המדוברת שלנו, הקלושה, הוולגרית, הנקלה, ממדרגתה התחתונה אל המדרגה העליונה, להפוך אותה לשפת נדיבים ולשפת בני עליון. אלה הם התפקידים של הבימה. מילוים תלוי בנו, בקהל העברי. אם אנחנו נעזור לה, תגיע היא למדרגתה העליונה. בשביל זה נוצר חוג הבימה, ליצור אטמוספירה של חיבה, אהבה, ואם תרצו לומר, גם של הערצה מסביב להבימה. השמש המחממת והמגדלת את האומנות הן הערצה ואהבה. ואת אלה יש לדרוש מן הקהל העברי כלפי הבימה.